אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שתורה ועבירות לא הולך ביחד. אין דבר כזה. אין מציאות כזו. והנורא מכל זה, שיש לך גם איזה הסברים לזה. ואתה מצדד בזה, ואתה אומר שזה בסדר. ואתה דוגל בזה, גם להניח תפילין, וגם לשמור שבת, דתי לדעתי. אני עושה מה נוח לי, הרב נוח, אני מן הגורן ומן היקב, מה נעים לי אני לוקח, מה לא אני שם בצד. אתם יודעים איך קורא לזה רבנו יונה בספר שערי תשובה? הוא אומר, אם אדם אפילו ישמור כל התורה כולה, תקשיבו טוב, כל התורה כולה, זה צדיק יסוד עולם. חוץ ממצווה אחת שהוא אומר, את זה אני לא עושה. את זה, חוץ מזו, שזו אינני עושה, אומר רבנו יונה, תדע לך, האיש הזה בן מוות הוא. זה הלשון שלו. אומר למה? שהרי ממור יאמר העבד לאדוניו. את כל אשר תאמר אליי יעשה חוץ מדבר אחד, הרי בן מוות האיש ההוא, שהרי שבר עול אדוניו מעליו, והישר בעיניו יעשה. ברגע ששברת את עול האדון, אז כבר תעשה מה שאתה רוצה. אתה כבר לא שייך לאדון. אתה כבר נהיית אדון לעצמך, ואדון לעצמך אפילו בדבר אחד זה כבר אדון לעצמך. פה אתה נקרא חיה ביתה. אומר רבנו יונה, ואם אדם ישמור כל התורה כולה אפילו, תקשיבו טוב, חוץ ממצווה אחת שאומר זו אינני שומר, חוץ מלאו אחד, חוץ מאיסור אחד, אומר רבנו יונה, הרי זה נכלל בכלל, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת. מי שאומר הרבנו יונה מה זה, הוא לא מוכן לקבל עליו את כל דברי התורה חוץ מדבר אחד, נקרא ארור. הוא ממשיך ואומר, והרי זה, שמעתם פעם על המושג מומר? אחד אמיר דתו. אומר רבנו יונה, והרי זה מומר לדבר אחד. ואת פושעים נמנע, וגדול עוונו מנסו. הוא נמנע עם הפושעים, זאת אומרת שמונים בשמיים פושעים, הוא בתוכם, וזה הכי מצחיק, שביום כיפור יש כאלה באים לבית הכנסת, אנחנו מתפלל, תראי להתפלל את העבריינים, הוא מסתכל לצד, הנה עבריין, מכיר אותו מהשכונה, זה עבריין. אתה עבריין, יא אהבל, אתה עבריין. מה אתה חושב, עבריין צריך שרשרת? גורמת? מה, קעקוע של פופאי? רבותיי, הגמרא אומרת, מן דעברא דרבנן, תקשיבו טוב, מי שעובר על איסור דרבנן, שרי למקרה לעבריינה, מותר לקרוא לו עבריין. זאת אומרת, אחד אוכל תפוח רטוב, מרים אותו, מברך! אבל הוא לא מנגב אותו, הוא לא נוטל ידיים, כי דבר שטיבולו במשקה חייב לטילת ידיים, נקרא עבריין. יום כיפור, שהוא אומר, מטריד רטפת את העבריינים, צריך להגיד, עבריינים, I'm here, עבריין. בבקשה, מה אתה מחפש עבריינים, תגיד לי? אני חושב שעבריינים זה אנשים שבאים עם ארלי דוידסון, עם ככה, יושב ככה, מאחורה, ועושה רעש בשכונה? לא, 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 זה לא הגדרה. זה בלבולי מוח. חבר'ה, עזבו את העבריינים של השכונות, יש עבריין בשמיים.